ברוכים הבאים אוי לא. עם גלעד ברטל ותומר נמצן. האזנה נעימה. פשוט ברגע שאנחנו יוצאים מהקלטה, אנחנו פשוט נדבר בגליל, זה הזוי. אז אולי פשוט צריך להתחיל את ההקלטה כאילו בלי שאנחנו שמים לב, ואז פשוט זה, אנחנו נדבר ואז להגיד. נחתור את זה. כן. וואי. טוב. ברוכים הבאים לאוי לא! אהבתם? זה היה כיף. זה החדש, זה הבטיח חדש. הבטיח חדש. אפרופו בטיח. לא, רגע, שנייה. אתה שם מתקדם. נכון. פשוט הקיץ, זה הבטיח. מה קורה חברים? רגע, בוא נפקס את עצמנו עכשיו. ברוכים הבאים. לפרק השלישי של אוי לא. חזרנו, אנחנו פה, אנחנו לא הלכנו לשום מקום. חזרנו חזקים, נחושים. ומצחיקים יותר. ויפים. יותר. נכון. ממה שהיינו בעבר. אז כן, מה קורה? כאילו. שמע, הכל טוב. היה חודש וחצי עבר מאז. חודש וחצי? כן. הפרק הקודם יצא ב4 ליוני. עבר חודש וחצי. וואלה. ביוני? כן, כן. זהו, וכל החודש הזה אני חושב, מה, נעשה עוד פודקאסט? נעשה עוד פודקאסט. שואלים אותי אנשים, יש עוד פודקאסט. זה כל פעם מפתיע מחדש. כן, אם יש עוד פרק. וכן, הנה, יש עוד פרק. ואנחנו ננסה, אנחנו פשוט מדברים. כן. כאילו כן, יש עוד חוקי, נכון? אנחנו נעשה הסבר על חוקי הפורמט. כן, נראה לי שאנחנו קצת יותר מתפקסים כזה על הפורמט. כן, אחרי נעשה את הכל. אבל קודם כל, אני חושב שיש חולצה חדשה. כן, לא, אתה ראית אותה כבר. לא. לא? לא. איך לא ראית אותה? טוב, אז כן. Look for the seed of success in every difficulty. כן. שזה בעצם אומר למצוא את הזרע בכל... בכל בן של אדם. ההצלחה, בכל הזדמנות, בכל קושי. בכל קושי. כן, אני לא סוטה, זה פשוט התרגום הישיר. כן, משום מה גם משהו מחוק פה, כאילו. מה מחוק? כאילו אמור להיות פה איזושהי מילה לפני. אולי don't look. לא, אבל אז זה אמור להיות בתחילת המשפט, וזה באמצע. זה לא באמצע, זה פה. זה, אתה רואה. יכול להיות, אני רואה את החולצה הפוך, אז מבחינתי זה הרגיל לעברית. שאלתי אותך כמו מה קורה? כן, שאלתי אותך, פשוט אמרתי, כן, הכל טוב, והתחלת לדבר שטויות, כאילו. שמע, הכל טוב, אנחנו עוד חודש מסיים את השנת שירות. נכון. ואנחנו עוד פעם יוצאים לדרכים חדשות, נמאס לי כבר. זה כל כך מוזר. כן, אבל עכשיו זה באמת כאילו דרכים חדשות. עכשיו אנחנו באמת זה הולך להיות. כי אנחנו לגמרי גם לא יודעים, אני ואתה ספציפית, אנחנו לא יודעים מה הולך להיות איתנו. כן. כאילו, אני יודע שאני יותר מפוקס, אני הולך להיות בנחל וזה, אבל תכף אני לא יודע מה אני הולך לעשות, ואתה בכלל לא יודע מה אתה הולך לעשות. אבל בסדר, אחרי כאילו, אני חושב שיש מין מחשבה של ברגע שאתה עובר את הצבא, כאילו, אני לא אומר את זה בתור מי שעבר צבא, כן? יש לי פשוט אחים שעברו צבא. אבל כאילו ברגע שאתה עובר את הצבא, זהו, אני לא רוצה יותר דרכים חדשות, אבל לא, תכלס, כל דבר זה דרך חדשה. כאילו, גם היציאה עצמה... מי אמר את זה? מה מי אמר את זה? שאתה יוצא מהצבא וזה לא לצאת דרכים חדשות. לא יודע, יש מין, אני אומר את זה כי ככה זה נגיד תפס בראש שלי, שכזה, אוקיי, זהו, אתה מסיים את הצבא, זהו, אתה כבר מתחיל את החיים לגמרי. כאילו, כן, אתה מתחיל, אבל יש לך מלא דברים בתוך זה. נכון. כל פעם אתה מתחיל משהו חדש. כמו את הפודקאסט! כן, אז כאילו, לעשות... מה אתם אומרים? אנחנו נמשיך עם הפודקאסט עד סוף הצבא שלנו? כאילו, את הפודקאסט הזה ספציפית. את הפרק הזה. הפרק הזה. הולך להמשיך עד שאנחנו נסיים צבא. זה לא יתחלק לחלקים של... לא, זה... לא. סטרייט אפ כאילו... סטרייט אפ 3 שנים פרק. וואי, כן, זה 3... רגע, כמה אתה עושה? רגע, אתה עושה... 2.8 נראה לי. אתה עושה 2.8 ואני עושה 2.10. כן? וואו. לא, אבל זה אמור להיות יותר. הייתי אמור לעשות 3 משהו. כן, טוב, זה ירד לא מזמן נראה לי. כן, זה ירד לא מזמן. הנחל החליטו, וואלה, אנחנו מבינים שבכל מקרה הם סובלים, אז בואו נוריד להם עוד את השירות שלהם, שזה חכם. טוב, אז אנחנו פה, נראה לי שאנחנו קצת נסגרנו על פורמט. על הפורמט, אחרי הבומיניישן. אחרי הדיזסטר של פרק 2, שהיה מפוזר, בוא נקרא לזה ככה. אתה יודע מה, אני אוהב לחשוב שזה לא אנחנו.
לא, כי זה המולטיברס. נכון, אנחנו במולטיברס של הטמטום. זה היה גרסה אחרת זה היה פרק אלטרנטיב. כן. זה הפרק אחר. אלטרנטיב לאחד שהיה. כן, זה היה פרק אלטרנט יוניברס. אז נראה לי שאנחנו נחזור לפורמט המקורי של הפרק הראשון, שבו כל אחד מאיתנו אנחנו נזכיר למי שלא שמע, למי שלא זוכר, שכל אחד מאיתנו כתב רשימת נושאים עד להיום, ועכשיו אנחנו פשוט נגיד אותם וננהל עליהם שיח, אם יש על מה לנהל שיח. כן, יש, תמשיך. ומה שאי אפשר לנהל עליו שיח, ננסה קצת בכוח, ואז נפסיק. כן, זה הגדרה מושלמת אגב, כאילו, להביא מלא נושאים, מה שהצליח לעשות עליו דיון, עושים. כן. משללים של הכל. זהו, אז גלעד פשוט כתב הרבה יותר נושאים ממני, כן. אז הוא יתחיל. אבל כאילו אני לא יודע, נתחיל, אוקיי, תן מספר, מ-1 עד 9, תהיו באמת עכשיו, אוקיי, חבר'ה, כולם עכשיו לחשוב על מספר שנמצא הולך להגיד, ושלחו לנו באינסטגרם, עכשיו, תעצרו, שלחו באינסטגרם, אוקיי, מה אתם חושבים שהמספר, ואם אתם צודקים, אתם... האמת שיש עכשיו, עשיתי קצת שינויים בהגדרות של הפודקאסט, עכשיו, אתה גם לא אמרתי לך, אפשר להוסיף תגובות? גם תגובות לפודקאסט, וגם הצבעות. מה? כאילו אפשר לעשות חידונים, כי אני עכשיו שיניתי איזשהו משהו, לא משנה, ועכשיו אתה יכול לעשות חידון, כאילו, זה משהו ממש... לא יודע, מה זאת אומרת? הצופים, כאילו, רק אם אתה שומע בספוטיפיי, אתה יכול לענות. מופיע לך כאילו סקר שאתה צריך לענות עליו? כן. וואו, זה מגניב ממש. כן. אז טוב, אנחנו נעשה במהלך אנחנו, כן, אחרי זה נעשה סקר. כן, נעשה סקר. יכול להיות שגם עכשיו יש. אולי, אנחנו לא יודעים. לא יודעים, תסתכלו. אנחנו באמת לא יודעים. טוב, אז קדימה. מה אמרת? 8. זה המספר, כן. כן, אנחנו... מי צדק? אוקיי. דיברנו על הנושא הזה, ואמרנו שאנחנו לא נדבר עליו ולא נוציא מילה עליו, עד שאנחנו מגיעים לפה. כן. ונכשלנו, כן. כן. ביידן. אתה יודע שהקומונה שלי, מהשנות שירות, אז הם היו אצלי, נראה לי סיפרתי רע, הם היו אצלנו בבית, בבית של המשפחה שלי, וישנו לארוחת ערב כולם, ואז שכל פעם שגילי היה שקט וזה, והיה מביך, אז אמרתי, אז מה? ביידן. וכל פעם זה או שכולם צחקו על זה, ואז משם זה הוביל לשיחה של צחוק, או היה כזה תגובות של, כן. אבא שלך לא לקח את זה למקום של, אבא שלי רוב הזמן לא היה בשולחן, או שהוא הכין בשר או שהוא ישן בספה ליד, אלה היו האופציות שלו. הבנתי. טוב, אז מה אתה רוצה לדבר על ביידן? לא, על זה ש... א', אני לא חושב שאני גם מבין את הסיטואציה של מה שקרה שם. מה זה שם? עם כל אוקיי. הסבר. סתם שהרי ביידן הגיע לג'רוזלם. נכון, ואז הוא כזה לחץ יד למישהי שהיא שמרה נגיעה, וכולם כועסים על ביידן. עכשיו, סחבק מסכן כאילו, איך הוא יכול לדעת? זה לא משהו שיש בארצות, אני לא יודע, כאילו, אני פשוט אומר לעצמי, אוקיי, הוא פשוט לא ידע. אז בוא רגע אני אגיד שזה הנושא שלי גם. באמת? אז זה הנושא שכתבת גם? כן. אבל אמרתי לך כבר שאני כותב שזה נושא. כן, אבל אני כתבתי יובל דיין, כאילו. אתה כתבת את השומרת נגיעה ואני כתבתי כאילו... וואו. אני לא יודעת חשבתי שאתה רוצה לדבר על דברים אחרים בביידן. לא, אז גנבתי לך בכל מקרה שהיה קצת... כן, בכל מקרה היה לי קצת, בכל מקרה הוא גנב לי נושא. אז אני אעשה רגע הסבר מה קרה, מי שלא ידע. אז ביידן הגיע לאיזשהו אירוע ממלכתי, משהו. ממלכתי. חשבתי ממלכה. לא. כי ביבי הזה, רואים שהוא אומר... לא יודע. אני זה נכון לתת פן פוליטי. יפה. הוא ניסה. תנו לו כפיים על זה. אני באמת, לא יהיה עכשיו סאבג'קט כפיים. כן, לא יהיה סאבג'קט כפיים. זה לא כמו הפרק הקודם, אין לנו... אנחנו התבגרנו. בקיצור, אז הוא הגיע לאיזשהו טקס, ורן דנקר ויובל דיין, שני זמרים, הופיעו. אז ביידן עלה לבמה ובא ללחוץ להם ידיים. ויובל דיין היא שומרת נגיעה, והיא הודיעה מראש לכל ההפקה ולכל זה ולכל מי שצריך בשביל להודיע לביידן שהיא שומרת נגיעה, כדי שלא ילחץ לה את היד. אבל הוא שכח או משהו וזה, והוא בא ללחץ לה את היד והיא לא לחצה לו את היד. עכשיו אתה אמרת שהרבה כעסו על ביידן, לא, מלא כעסו על יובל דיין. וואלה. שלא לחצו, אף אחד לא כעס על ביידן. באמת?
כעסו על יובל דיין, כי אמרו, יותר גרוע להלבין את פניו ברבים, מאשר שהיא תלחץ את היד. וזה מעצבן אותי, מאוד מאוד מאוד. כי באמת, זה גם לא אנשים שהייתי מצפה שיגידו את זה, כאילו, פשוט, אין פה שאלה לדעתי, אם היא שומרת נגיעה חד משמעית, היא לא הייתה צריכה ללחוץ את היד, ואני שמח שהיא לא לחצה את היד, שהיא דווקא באמונות שלה, וזה פשוט לא משהו שניתן לדיון לדעתי, היא גם לא הלבינה את פניו, היא ממש, גם רן דנקר לחץ את היד והסביר לו, לחץ את היד במקומה, כאילו, וזה, והוא לא הובך, כאילו, היא לא התעלמה ממנו, זה בכלל משגע אותי, המחשבה הזאת של, היא צריכה, כאילו, זה משגע אותי, מעצבן אותי, שבכלל מישהו חושב היא הייתה צריכה ללחוץ אותה יד רק בשביל לא להלבין את הפנים, באמת. עכשיו עוד פרט מעניין וקומי. אני יכול להיות מאוד ששנינו באו להגיד את אותו הדבר, וכן אני אתפקע מצחוק. זה אמרת שהוא שכח, וזה מצחיק, כי הוא כנראה אומרים שהוא דימנטי. זה נורא הצחיק אותי העובדה שכאילו ביידן, לא, והוא כזה, אוקיי. פשוט לא זוכר. אוקיי, מסתבכים גם עם נשיא ארצות הברית, סתם. כן, ועל דמנט. אנחנו כבר אמרנו, על כל הקהילות. סליחה מראש. לא, זה לא מה שרציתי להגיד, אלא מה הפרט הקומי, שהוא נדבק בקורונה, ביידן. אז יובל דיין בעצם ניצלה בזה שלא לחצה את היד. אבל מסכן ביידן, סחבק כבר כאילו גמור, בן אדם. כן. עכשיו גם קורונה מצטרפת לחגיגה. לא, אבל האמת אני חייב להגיד שזה יותר, יכול להיות שזה גם בגלל שלא ידעתי את הפרטים על עכשיו, זה יותר מצחיק אותי, מאשר שזה גורם לי איזשהו, כאילו זה פשוט מצחיק אותי, הסיטואציה, שלא, כאילו, לא יודע, הסיטואציה מצחיקה. מה רן דנקר ויובל דיין עשו שם בכלל? הם שרו, כאילו זה הטקס. הם שרו לבית, מה היה, למה הוא בא? למה הוא בא? לביקור בישראל, אתה יודע, נשיא ארצות הברית, הוא מבקר במדינות שיש לו איתם ברית. ואז הוא יעשה ביקור. אתה יודע שאני חשבתי, אני לא יודע אם אתם יודעים, זה אנקדוטה קטנה, שבת ים היא עכשיו הולכת להיות עיר תאומה למנהטן. שמעתי את האחרה הזה. לא, זה נכון. אז עזבו את זה שזה מצחיק בפני עצמו, זה פתטי לגמרי. אז חשבתי שביידן מגיע כאילו בשביל כאילו הכרזה של הזה, והייתי במקום אחר לגמרי, ואז כאילו הבנתי, אף אחד לא אמר לי, אבל הבנתי פשוט שזה לא זה. היית בסרט שביידן יגיע לבת ים. לא כאילו גם חצי מהזמן, אז אמרתי, טוב, למה לירושלים, כאילו, אנחנו פה, כאילו, למה אתה נוסע עד לשם? לא יודע, ירושלים עיר הבירה של מדינת ישראל. כן, כאילו, נורא טיפשי, בוא לאיפה שיש שחברים כמו חתולים, באמת, חולדות, לא בא לרדת על בת ים, היי, צביקה ברוט, אם אתה שומע אותי, ראש העיר של בת ים, ישבתי לידו היה כנס מתגייסים בבת ים, והופיע גיא יוחמן, ואז לידי ישב צביקה ברוט, ראש העיר. לידך? כן, כן, ישבתי לידו. ואני אגיד לך מה היה הזוי בהופעה הזאת, אני כאילו הייתי בהופעה הזאת, הגעתי באיחור, ואז יצאתי, דיברתי מישהו, ואז חזרתי, אמרתי, טוב, אני אבוא לקצת, ואז אלך, ואני כזה עומד בכניסה, ואז פשוט כל הצוות וכל החניכים עושים לי, בוא, זה, ואז גיא אומר, מה קרה? ואז הוא מסתכל עליי, ומאותו הרגע אני הושפלתי בכל צורה אפשרית על ידי גיא יוחמן. כל צורה אפשרית. מה הוא דיבר איתך? מה זה, הוא אמר, מה אתה רוצה? ואז הסתכל עליי, הוא אמר לי, בוא, זה, וכולם מחאו לי כפיים, והוא תפס לי, הוא פשוט לקח לי, ותפס לי את הרגל באוויר, והסניף לי את הזה, ודגע לי כל הזמן בשיער. עלית על הבמה כאילו? הוא גם הוא העלה אותי לבמה באיזשהו שלב, וגם הוא בא אליי כל הזמן ונגע לי בשיער, כל הזמן ליטף לי את השיער, אמר לי במה אתה חופף, ואז אמרתי לו, שמפו, כי לא ידעתי מה להגיד לו בסיטואציה. מה, איך לא סיפרת לי את זה? לא יודע איך זה לא עלה, אבל כאילו, זו הסיטואציה. וזה היה באמת הזוי, ואני לא ידעתי איך להכיל בחיים, אני אשלח לך סרטון אחר כך, בחיים לא הייתי כל כך מובך, בחיים שלי לא הייתי כל כך מובך. יש לך סרטון של זה? סרטון שלי מובך, אני יושב ככה, עומד עם ידיים שלובות. מה? למה מתאים לך? כי תקשיב, אתה לא מבין איזה מביך זה היה, אתה לא מבין, גם הוא היה כזה קרינג'י. לא, גם הבנתי שלפני שהגיע הוא הופיע טוב, וגם שהייתי הוא הצחיק, הוא פשוט הקצין והחצין נורא, ואני לא אוהב שהם מקצינים בהומור, כאילו, הומור לא אמור להיות לצרוח ולקלל, כאילו, אלא אם כן זה, אתה יודע, במצבים מסוימים, אז לא יודע. אז זה לגבי זה. וואו,
סיפור טוב. באמת סיפור, אני חוויתי הרבה דברים באותו יום. מה, אוקיי, אתה רוצה לעבור נושא? כן. דיברנו עליו יפה, אפילו פעם ראשונה שהסתעפנו לנושא אחר, יפה. אתה רואה מה זה? איזה יופי. יופי. יופי, אני גאה. אנחנו כבר עוד שנייה 15 דקות! יפה. נושא אחד. יפה, זה מבטיח. יאללה. גם אני אוהב שיש לנו כאילו מין כל מיני דברים שאנחנו עושים בכל פודקאסט, סתם, זה בקשה שלי, אבל כל פודקאסט אנחנו חייבים או להתנצל לגבי משהו, וגם לציין כל כמה זמן, כמה דקות זה הפודקאסט. שאני אוהב את זה, זה מין תזכורת. למרות שעוד פעם, זה לא נכון להם, כי הזמנים הם אחרים. אתה רוצה לנחש, אתה רוצה נושא משלך, אתה רוצה עוד פעם נושא שלי, עוד נושא שלי. כי זה בעצם היה הנושא שלי. כן. נבחר עוד פעם, בלי 8, 1 או 9. אוקיי. 3. זה כשישבנו עם חברים, כאילו ישבנו עם חברות טובות שלנו, והראיתי להם את הרשימת נושאים בלי שנמצא נראה. זה מה שהם שחקו? ואז היא התפקעה מזה. אוקיי, יש לידינו, כאילו ליד המועדון נוער שאני עובד בו, אז יש כזה מין בית כנסת. וכל הזמן, כל כמה זמן, אז הם מלמטה, כאילו, כזה זה הבדלי קומה, כזה אנחנו יחסית באוויר, יש מדרגות ואנחנו יחסית כזה יותר גבוהים מהבית כנסת, והם יותר נמוכים, אז כל פעם שאני ליד הגדר, אז אומרים לי, היי, איש יקר, אתה יכול לבוא להשלים לנו מניין? ואני אומר להם, לא, תודה, נו מה אכפת, תביא, לא, תודה, זה בסדר, נו מה, תבוא, ככה, איזה 2 דקות, ואני שואל את עצמי, כאילו, כי אני יודע שזה קרה לעוד אנשים, אני לא יודע אם זה קרה לך פעם שאמרו לך, כן? והסכמת? לא. פעם אחת הייתי בלוויה, ואז קראו לי להשלים מניין והלכתי. להשלים מניין? ללוויה אחרת. טוב, זה הגיוני, זה כבוד. פשוט שמתי לב שמשום מה אף פעם אין להם מספיק אנשים במניין. כאילו אין אף פעם, אני כל פעם ששמע סיפור על מניין, זה לגבי זה שלאנשים לא היה מספיק מניין, וכמות הפעמים שביקשו ממני להשלים מניין היא אינסופית. ואם אתם יודעים שאתם הולכים לעשות אירוע, אתם הולכים ככה זה... אבל זה גם מצחיק, כי זה כולה 10 אנשים. מה בעיה? אני יכול לארגן בשנייה, אני יכול להביא 10 שמות של אנשים שיכולים לבוא למניין בשבילי. ולמה אתם, כאילו, גם אצלכם זה כפול אנשים. אם אתה יום אחד תצטרך... מה? סתם. אצלכם זה כפול אנשים? כן, כי הם כאילו הם יותר אנשים וחרדים, כי הם כאילו מביאים יותר ילדים. עוד פעם, למרות שזה גם זה לאו דווקא. נכון. מה, למה? תלוי באיזה פלג, אתה יודע שאתה פלג הירושלמי. סתם. תדבר איתי על פלגים. לא, אבל כאילו הם אף פעם, תתארגנו על זה, קיצור, אני לא בא, חלילה, אני לא בא לרדת על החרדים, אני בא לצחוק עליהם, אני לא בא לרדת עליהם בשום שלב. אתם מבינים? אז יש נושאים שהם יותר ארוכים, אפשר בהם לזוז לכל מיני מקומות. ויש נושאים שלא, פשוט לא. באמת לא, אבל אתה יודע שאני הולך, אני אמרתי לך את זה, אני פשוט אגיד את זה עוד פעם, אני הולך להופיע בהצגה בקאמרי, וכזה מטעם המועדון נוער, ואני הולך להיות לבוש כמו חרדי. אני הולך להיות חרדי, ממש אם יש לי כובע כזה, עם כזה פאות שיוצאות, והכפות כזה ארוך, המעיל הענק כזה, הולך להיות טוב. אני הולך, אתה לא תראה את זה. יש לך כבר את הלוק? הצטלמת עם זה? לא הצטלמתי עם זה. רק אתמול אספתי את זה בקאמרי. וזה כאילו זה עדיין בקאמרי, אני אקבל את זה ביום ראשון. צד על החשיפות, 21, סתם, אתם לא יכולים, סולד אאוט. כן, יש לגלעד מופע סולד אאוט. כן, שמעו, זה 100 מקומות. זה 100 מקומות וזה עם חניכים, זה לא בעיה למלא 100 מקומות. מקווה שמי שיראה את זה כאילו מהקאמרי יתלהב וייתן לנו עוד הופעות, למרות שאני מאוד מאוד בספק שזה יקרה. טוב, וזהו, בוא תן קצת מהנושאים שלך, אני סקרן, לא שמעתי ממך הרבה מאוד זמן. אוקיי. אז בוא נראה אם יש, בוא ניתן עוד נושא שאי אפשר לפתח עליו, וזה סתם משהו מעניין. אוקיי. עכשיו, אתה מכיר את החנויות של הכל בשקל, נכון? כן. אחלה קונספט, כאילו אתה אומר, אתה נכנס, אתה לא צריך לשאול כמה זה עולה, כמה זה, אתה יודע שהכל בשקל, או הכל ב5 שקל. משהו עם שקל. הכל בדולר, סבבה, אתה מגניב, קונספט מגניב, כל הדברים בחנות אותו מחיר. עכשיו יש חנויות שהם פספסו קצת את הקונספט הזה,
הם קוראים לחנות הכל משקל. עכשיו זה כל חנות בעולם בעצם היא חנות הכל משקל. לא יודע למה יש חנויות שקוראים להם הכל משקל, כי אני חושב שזה די self-explanatory. אני פשוט לא מבין למה שתקראו לזה הכל משקל. ברור שהכל משקל. זהו. האמת שזה גאוני, זה ענק. זה בתל אביב ראית? יש בתל אביב, כל מקום. מה כל מקום יש חנויות האלה. מה גרם לך לכתוב את זה? ראית בתל אביב? לא, האמת ראיתי חנות של הכל בדולר, אבל אז נזכרתי שראיתי כמה פעמים את החנות הזאת. לא ראית אף פעם כזה? חנות משקל? כן. לא. אני חושב שזה קטע של תל אביב. אפילו בחדרה. גם בחדרה ראית? כן. לא יודע. אני חושב, התיאוריה שלי, יש שתי אופציות ללמה זה. אוקיי. אחד, שהם כאילו רוצים, כי זה מצחיק כאילו. לא נראה לי. לא יודע, אולי הם רוצים לעשות איזשהו משחק, לא יודע, זו התיאוריה שיש. יש חנויות של הכל בשקל, אנחנו נעשה משקל. כאילו מצחיק. אולי זה והאופציה השנייה שלי, שכאילו כשאתה מסתכל על שלט, אז כאילו אתה משלים לעצמך. כן, בשביל למשוך אנשים. כנראה... זה בטח הכל בשקל, לא. ואז אתה נכנס, אתה יכול לצאת, אף אחד לא מכריח אותך. תכלס, זה לא באמת עוזר יותר מדי. אבל בסדר. כן. יפה. יפה. יש לך נושא? נראה לך שאין לי? אוקיי, בוא נשחק עוד פעם. אוקיי, אחד. אוקיי. זה קצת, זה אני יודע שיהיה פה חילוקי דעות. מה, שוב להט"ב? לא להט"ב שוב, חבר'ה, זה רפרנס לפרק הראשון, לכו לשמוע פרק כמו הפיילוט, פיילוט כמו העט. אני טועה אם להגיד את הכותרת, או פשוט, או להסביר את זה. טוב. הכותרת מסבירה. אז נראה לי שאני אוקיי, כי אני קצת, אוקיי. האם אנשים מודעים לזה ששירים כמו של נונו ונועה קירל הם אובייקטיבית מטומטמים? לא, באמת, רגע, תהיה איתי, בסדר? יש שירים שהם אובייקטיבית מטומטמים, לא בקטע של מה הטעם שלי. אבל אתה לא שמעת את השירים של נונו. לא, עזוב רגע, אוקיי, עזוב, אז נונו, סליחה. אני אגיד לך למה, כן, נונו. אני אגיד לך למה נגיד לקחתי את נונו, בגלל, כי זה הכי בלט לי, כי נראה לי שזה מה שגרם לי לחשוב על הנושא, של הלו, איפה אתה פה, לא פה, אי אפשר להגיד, אם יש מישהו שאוהב את השיר הזה ואני אומר לו, שמע, זה מטומטם, הוא לא יכול להגיד לי לא. הוא לא יכול להגיד לי לא, כי זה אובייקטיבית מטומטם. אתה מבין מה אני אומר? אני חושב שזה גאונות. מה, איך גאונות? זה לא קשור לגאונות, זה מטומטם. לא, זה לא. נונו לא. נועה קירל, גם, נועה קירל לפעמים כן, לפעמים לא, אבל. עזוב את נונו רגע, יודע מה? בוא נלך סטפ ביי סטפ. השיר הזה ספציפית. איזה? של, איך קוראים לזה? קיוט בוי. נו, לא מטומטם. איך הוא לא מטומטם? אוקיי, השורה הזאת הספציפית. גם השורה הזאת ספציפית לא. איך לא? אני לא מצליח להבין אותך. אוקיי, למה? כי היא לוקחת פה, היא לוקחת את הלו איפה אתה פה, ואז היא לוקחת את השיר כדורגל פה לא פה לא פה פה, והיא מעבירה את זה למדיום הזה. זה שיר? נו, כמו שעושים, כזה של עידוד, פה לא פה לא פה פה, פה לא פה לא פה פה. וזה מה שיש ברגע אחרי הפיזור, וואו. לא, זה לא שיש ברקע, פשוט. כי יש את הפה פה ולא פה פה. כן, היא העבירה את המדיום הזה של הכדורגל לזה, כאילו פה לא פה לא פה פה. הבנת? אתה יודע מה? אני עדיין חושב שזה מטומטם. לא, זה מצחיק אותי, אבל אני עדיין חושב שזה אובייקטיבית מטומטם. פחות מטומטם. אבל זה מטומטם בקטע של רועי כפרי מטומטם, אתה מבין? כי גם רועי כפרי עושה דברים מטומטמים, אבל היא עושה דברים מטומטמים בחוכמה, נו. זה מה שאני אוהב בה. אז כן, אז יודע מה? היא לא עושה דברים מטומטמים מטמטום, היא חכמה, היא עושה דברים מטומטמים מחוכמה, כמו רועי כפרי ושאר המפורסמים שאנחנו אוהבים. כן, שאנחנו ספציפית אוהבים, כי הם גאונים ואנחנו אוהבים את האנשים הנכונים. נכון. סתם, אבל כמו, אוקיי, יודע מה, אז בוא דוגמה. שיר שאני שונא, שאני לא יודע אם מטומטם זה הגדרה, אבל פויה, ילדה רע של טיק טוק, בואי זה לא מטומטם, אני פשוט שונא את השיר הזה כי הוא נוראי. כי הוא באמת מזוויע, וגם השורה השנואה לה ביותר בהיסטוריה, זה רואים שהיא לא שמה תשומת לב, באמת, כל פעם שאני שומע את השורה הזאת אני רוצה לבכות, באמת. פשוט השיר הזה אני לא מבין מה הוא מנסה להעביר, מצד אחד הוא אומר פה
כאילו, לא, הוא כאילו מנסה להעביר שהאישה היא חזקה, והיא אומרת, נו, מה אתה קורא לי דובשניה, מותק תרגע, תקשיב שנייה, כאילו היא כל השיר הוא מחפיץ. לא, כן, וכל השיר כאילו, סליחה, עוד פעם אני צועק, וכל השיר כאילו זה, יש לה לוק שלא נגעו במשפט נוראי. כן, מה זה אומר? יש לה לוק שלא נגעו בה. כן, לא, אני אומר, מה הוא מצפה? שהיא תהיה עם חבלות? כאילו, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? הוא מצפה לראות אני, כל עוד אין כחול, וואי, זה מזמין, אנחנו מתעצלים. לא, מותר לזה בדיחות שחורות. קצת בדיחות כחולות. לא, זה לא בדיחות. אני אישית חושב שהגזענות, לא, זה לא גזענות, פשוט זה חיבר את הגזענות, או בכלל כל העניין של אפליה וההומופוביה, כל הדברים האלה, כל דבר שהוא שנאה למישהו אחר, הגזענות, נגיד הגזענות, אני אקח גזענות כי זה יותר קל לי, נגיד גזענות, הגזענות האמיתית היא לפחד לצחוק על זה. אתה מבין? כאילו אם אני מפחד להגיד את המילה, לקרוא למישהו, כאילו להגיד, הוא אתיופי, למרות שאובייקטיבית הוא אתיופי, זה גזענות, אוקיי? גם, כן. אז אותו הדבר פה, אפשר קצת לצחוק על זה, כל עוד זה אנחנו לא מכוונים את זה על מישהו ספציפי, או כל עוד אנחנו לא באים באמת לרדת עליהם. חבר'ה, הכל בסדר. לא, אבל אפשר גם לרדת, אפשר לצחוק. זה משהו שאני למדתי, אני בעוונותיי, סתם לפני כמה שנים, ובשנים האחרונות, אני מאוד, מי שמכיר אותי ידע שאני מאוד הייתי פוליטיקלי קורקט, ועדיין יש לי את הפוליטיקלי קורקט הזה לפעמים, אבל גם בזמן האחרון אני הבנתי, כאילו, אני שומע הרבה, רואה המון סטנדאפ ובפודקאסטים, נגיד בפודקאסט של וואקו, אז הם מדברים שם באמת, אריאל וייסמן אומר שם דברים, באמת זוועת עולם, אבל דברים מצחיקים, כאילו, וגם זה בסדר, אפשר באמת לצחוק על הכל, כל עוד אתה לא יודע, כאילו, כל עוד אתה לא באמת פועל נגד זה, כאילו, אפשר להביע ביקורת, אפשר תמיד זה, אבל כל עוד אתה לא פועל, נגיד, לא יודע, דוגמה, סתם על הלהט"ב, אז אפשר לצחוק, לדעתי, כמה שרוצים על הלהט"ב, גם אם נחשבים מוחלשים בחברה, ויש הרבה אנשים שאומרים, לא, אסור לצחוק על מוחלשים ורק על החזקים, שזה, אני מבין את האמירה הזאת, אבל גם אפשר לצחוק על מוחלשים ואפשר לצחוק על כל דבר, אבל זה יש גם הבדל אם אתה צוחק ואשכרה פועל נגדם, או שצוחק ובסדר, כאילו יש דברים שאתה מסכים, יש דברים שלא, אבל נגיד על להט"ב אפשר לצחוק, אבל גם אני, כמובן שאנחנו תומכים ברעיון הכולל וברוב הדברים שקהילת הלהט"ב מקדמים. אבל יש דברים לצחוק וזה סבבה. נכון. כי זה מצחיק שבן רוצה להפוך לבד, כאילו מה הקטע? אחי, זה מצחיק. מה הקטע? אחי, כאילו... זה כן, זה כדאי, גם מלא צעקות. עוד פעם צרח. אז פשוט, אתה ראית מה עושה? כשמתחילים לצעוק, הולכים אחורה. כן, נכון. ואז זה מתקן את זה. רגע, מה עשיתי? זהו, מתי לדעתי טוב לצחוק על להט"ב או כל חברה מוחשת אחרת, שהבדיחה מצדיקה את זה. שלנו עכשיו לא היה הכי מצדיק, כי אנחנו לא מצחיקים. זה לא הומור. סתם, אבל אם זה באמת בדיחה שמצדיקה את זה, אני בעד 1000%. אבל שמע, כאילו, רציתי להגיד לך, זה מה שדיברת גם, שיש, כאילו, זה נורא פרובלמטי. העניין, כי אמרת, כל עוד אתה לא פועל נגד זה, אבל באיזשהו מקום, אוקיי, גם אנחנו, לא משנה כמה אנשים מקשיבים, שאין, אוקיי, עדיין בסופו של דבר לנו יש קהל שמקשיב, אוקיי, ומה ניקח נגיד, לא יודע, את וואקו באמת, אוקיי, של וואקו, ששם יש משמעותית הרבה יותר קהל, בסופו של דבר, ברגע שהם מביעים דעה מסוימת או צוחקים על זה הרבה מאוד ואומרים הרבה מאוד דברים, בסופו של דבר זה יכול כאילו לעודד משהו נורא מסוים. כאילו, אתה מבין מה אני אומר? ברגע שיש לך פלטפורמה, יש לך גם איזושהי מחויבות למשהו. אני אישית חושב ש... אבל הם לא קוראים למשהו, הם סתם מריצים על זה בדיחות. לא, הם ספציפית, אני אקח אותם כדוגמה כאנשים שיש להם אנשים שמקשיבים להם. אבל כאילו זה נורא גבול הדק, כי מצד אחד הפלטפורמה, נגיד, סתם, הפלטפורמה של פודקאסט, כל מיני פלטפורמות של דברים כאלה, אז זה פלטפורמות שבהם אתה אמור להביע את כל מה שאתה רוצה כביכול. להביע את עצמך, אבל באותו זמן יש לך מחויבות. נכון, אבל אני גם חושב שהמאזינים של, נגיד עוד פעם ניקח את וואקו, שהם מכירים אותם, כאילו מכירים את אריאל ורחלי, והם יודעים שהם תומכים בזכויות להט"ב, ובגלל זה גם, ואז גם לא מתרגשים שוחקים עליהם. עכשיו, הזכרת לי סרטון שראיתי בדיוק אתמול, ושגם עליו היו תגובות כועסות,
אלי חביב, שלחתי לך את הסרטון, עוד לא ראית אותו, סרטון באמת, אני לא רוצה, טוב אני אספר לך, אבל גם שתראה אותו זה יהיה מצחיק, תראה אותו אחר כך. הוא העלה סרטון שהוא כאילו, הוא מראה שיש הפגנות למען האקלים בעולם, אז כאילו יש מלא אנשים וזה, ובישראל יש 3 ילדים שעומדים עם שלט בכיכר רבין. ואז הוא אמר, וכל הסרטון הוא אומר, אני ממש בעד הסביבה וזה, ואני רוצה לעזור להם, וכל הסרטון הוא דופק שווארמה או שותה מכוס חד פעמית. אוקיי, אבל זו ביקורת חברתית. לא, וגם על זה כעסו עליו, ומה הוא עושה בסוף? אז הוא אומר, איך אני אעזור להם, כאילו? אז הוא מביא, כאילו, הוא מביא צוות שחקנים שיעשו מחאה נגד הסביבה, מולם, כאילו. סביבה זה חרא, זה, והם כאילו מלהיטים, ואז הוא אומר, הנה, עכשיו פתאום הרחוב מתחיל להתעורר, ומתחילים להסתכל וזה. ואז דווקא איזושהי ארגון שתומך בסביבה. ארגון סביבתי בישראל, אז הוא כתב לו בתגובה, למה עשיתם את זה? כאילו, למה אתם ככה, כאילו, המסר שהעברתם ממש גרוע, כאילו, זה לא, המסר לא מובן בכלל. זה נראה כאילו אתם סתם מטריסים נגד הילדים האלה, וסתם, לא... אני חושב שזה ההפך, ממה שאתה אומר לפחות, זה ביקורת חברתית. כן, אני הבנתי את הביקורת. אבל בוא, זה... הוא עשה את זה פשוט ממש מתוחכם לדעתי. ונוקב, אבל זה היה כל כך מצחיק. אבל שמע, זה ביקורת חברתית לכל דבר. אגב, אני מרגיש כאילו גם, אני חושב שסוג של שמעתי או דיברתי על זה עם עוד מישהו לפני כמה זמן, ממש בקטנה. זהו, אתה על 100% אחי. בסדר, נו, אבל... חבל שסתמת אותי. מה זה משנה, כאילו זה התפוצץ. איפה הייתי? יופי. ביקורת חברתית. שכאילו האנשים היחידים שבאמת מצליחים לעשות ביקורת חברתית נוקבת ממש בלי שיצאו עליהם לא בכלל, וכאילו שזה יעבור חלק יחסית, זה ארץ נהדרת. הם האנשים המרכזיים שעוסקים בביקורת חברתית, שיש להם עוד פעם, כי הם רגילים, כי הם עמוד טבח מאוד מאוד גדול בטלוויזיה הישראלית ובביקורת החברתית שיוצאת, אבל כאילו מרגיש כאילו רק האנשים, נגיד אח שלי היה בהופעה של שאולי, כאילו של אסי כהן בתור שאולי, הופעה שלהם שהוא רק שאולי, והוא אומר שם דברים באמת כאילו כמו הסרטון שלו של מלחמת האזרחים, כן, שזה היה כאילו זה, ועוד פעם לא בטוח שכל סטנדאפיסט אחר או קומיקאי אחר יוצא מזה יותר מדי בקלות, עוד פעם, כי זה הדמות הזו ספציפית, כי זה ארץ נהדרת, כי זה החבר'ה האלה. אז לא יודע, כל העולם בכללי של סאטירות וביקורות חברתיות זה משהו נורא מסובך ומשהו שאי אפשר לצפות אותו יותר מדי. אומר את זה הילד בן ה-19 שלא סיים עדיין שנת שירות או התחיל צבא עדיין. אבל יש על זה באמת הרבה דברים כי תמיד יהיה לך, נגיד אפשר לדבר על דייב שאפל בנטפליקס, שמעת עליו? שמעתי, על הבן אדם עצמו? כן. שמעתי עליו בערך. הוא סטנדאפיסט, יש לו ספיישלים בנטפליקס. דייב שאפל, כן, ראיתי קטעים שלו. והוא, קטעים הוא נכנס שם בטרנסים באיזה, וכועסים עליו מאוד בקהילה הפרוגרסיבית, בעיקר בארצות הברית, אני מניח שגם בישראל יש, ומאוד כועסים עליו שהוא, שוב, יורד על, צוחק על אוכלוסיות מוחלשות. אבל נטפליקס עונים בתגובה, אנחנו לא ניתן, אנחנו לא נוריד אותו כי זה חופש הביטוי. וכן, אין אף אחד באמת שמחליט מתי נגמר חופש הביטוי ומתחיל הסתה, ולכל אחד יש את קו אחר, והעולם מסובך, העולם מורכב. כן. לעולם לא נמצא משהו שכולם הסכימו עליו. שזה מדהים, ואתה יודע שזה מצחיק שאמרת נטפליקס, כי נטפליקס מכבד אותם, הם כאילו מוצאים לסדר אותך, אבל הם כאילו, אני מכבד אותם, כי גם העובדה שהם בקלות יכולים כאילו להוריד את זה, ושהעניין עם דייב שאפל מאוד יכול להרחיק אנשים, בטח מרחיק, והם בכל זאת משאירים, ונגיד, עוד פעם אני חופן, היה לי כל פודקאסט, אני מזכיר את זה, פשוט בואו ברנם, אינסייד, תלכו לראות, סתם, בספיישל הזה הוא מאוד נוקב, כאילו מאוד, הוא מדבר על הרבה דברים, אבל חלק מהדברים הוא נורא כזה יוצא על כל מה שקשור
לסטרימינג ולאינטרנט בכלל ולטכנולוגיה, והעובדה שהם משאירים את זה בכל זאת, ושזה נמצא שם, זה מדהים, כי הם אומרים, אוקיי, אנחנו אמורים להיות פלטפורמה לכל מיני דעות, כאילו, שזה מדהים, כל עוד פעם, יש ויש, אבל כאילו, אבל זה יפה שהם נשארים בקו הזה, ואני מכבד את זה ממש. זהו. יפה, עם מה התחלנו בכלל? אני לא זוכר. מה היה הנושא? אני לא זוכר. התחלנו ממני? כן. מהדתיים? לא, התחלנו מהשירים אני חושב. איזה שירים? הראשון זה היה. מהראשון, עם נונו. איכשהו הגענו. וואו, יפה, הנה זה קורה, אנחנו מתפתחים, we're evolving. עכשיו 35 דקות, אנחנו לא קרובים לסיום. יפה, יאללה, אני נהנה אישית. יאללה, גם אני. אתה רוצה... וואו, כאילו היה לי משהו להגיד לגבי העניין עם כל השירים עם נונו ונועה קירל, כאילו מנושא, תת נושא, אבל עכשיו זה מטומטם להכניס את זה. להגיד? כאילו? מה? סתם, משהו תת נושא לנושא הראשון. סתם, אז אוקיי, אני אגיד את זה פשוט כאנקדוטה, שחשבתי על העניין עם השירים של נונו, שזה מטומטם אובייקטיבית וזה, ותכלס, גם שירים מפעם היו מטומטמים וחסרי תוכן, נגיד השיר של הביטלס של Love, love me do, you know I love you, כאילו, כל מיני שירים שפשוט, המילים של זה bad be do, אין באמת, אז אתה מבין, מצד אחד אני יוצא על המוזיקה המודרנית, חלקה, כי יש מוזיקה גם טובה, ואז גם אני יורד על מוזיקה של פעם, אני ככה... יופי, כל הכבוד. תודה, אני איש אצילי. שאתה ככה... יפה נפש. לא יפה נפש, ברח לי מילה. שאתה ככה מאוזן, כל הכבוד. תודה, אני עבדתי על עצמי. טוב, נושא שלי? כן, מה? לא נפרגן לך? כתבת עוד, מה זה הדברים האלה? לא, זה מהפרק הקודם. אני עושה כל פעם כאילו, כל פעם אני ממליץ לך אגב, ממליץ גם כל מי שרוצה לעשות פודקאסט בעתיד, ותראה איך אנחנו עושים את זה. סתם, אני ממליץ לך כדי שלא תשכח, נגיד כמו עם הנושא שאתה, אני יכול להגיד, מה? עם המיסים. כן, אני כתבתי... רגע, אז אני יכול רגע להגיד? לא, אתה רוצה להסביר קודם, אז אני אגיד. אני כתבתי לעצמי נושאים, אחד הנושאים זה מיסים. עכשיו, אני לא יודע, אני באמת מנסה להיזכר מה התכוונתי. למה אנחנו משלמים מיסים? למה יש יותר מדי מיסים? אני לא יודע למה כתבתי את זה. אולי זה לא אולי מייסים. מה זה מייסים? מיסים. מה? לא, אל תנסה. מיסים. היית לא מצחק. הרסתי לך פאנץ'? מרגיש לי כאילו הרסתי לך פאנץ'. לא, זה בסדר. לא, כי אני פשוט לא ידעתי אם אתה רוצה לדבר על זה או לא. לא תכננתי. אבל מה מיסים? לא יודע מה מיסים. נראה לי זה עקה בך עוד מעט, אתה יודע? כן, שנסיים את ההקלטה בטח. כן, עוד כמה זמן תלך לישון ופתאום תחשוב על זה. אבל אני ממליץ לך לפעם הבאה. לרשום, כן. אתה ראית איך אני רשמתי? רשמתי ממש את השאלות עצמן, זה הרבה יותר קל. בסדר. טוב, אז נושא הבא, שדיברנו עליו כבר, לא בפודקאסט, אבל אני רוצה לעלות אותו שוב. צבא. צבא. שני דברים על צבא. אחד... דיברנו על צבא פה. עכשיו, לא דיברנו. אני לא רוצה לבטל. לא, משהו על זה שקודם כל אחד, שאנחנו אמרנו, אני בגלל שאנחנו שנינו נהיה בצבא, אנחנו לא הולכים להשתמש בראשי תיבות. וואו. אלא אנחנו הולכים להשתמש במילים השלמות. כן. אנשים הולכים לשנוא אותנו, אנחנו הולכים לעשות את זה, אנחנו הולכים לדבר עם המילים השלמות. נמאס לנו מראשי תיבות. דבר שני... מה שמצחיק זה שהיינו נותנים דוגמה לאיך היינו אומרים משהו, אבל אנחנו לא יודעים. כן, אנחנו לא יודעים, אין לנו דוגמאות לתת. כאילו, רקלפ, שלפ, צלק, חרלם. כן. ודבר שני, גם אנחנו הבטחנו לעצמנו שאנחנו לא נהיה פוצים של צבא. נכון. שאתם יודעים, עכשיו no offense, חברים שלנו שכבר בצבא, אבל שחוזרים ומדברים על דברים של צבא. וזה... חורה. וזה חורה, לא יודע איך להגיד, זה פשוט... מביא עצבים, מגעיל, מקרנג'. לא יודע, כי אני אוהב אתכם, חבר'ה, אוהב אתכם, ואני לא רוצה להגיד לכם אל תדברו על זה. כי זה מה שאתם חווים עכשיו. אבל... לא יודע, כאילו הדיבור הצבאי הזה, לא יודע, כל עד מתי, אני באמת, אני מקווה שאני בחיים לא אגרר לחרא הזה, של עד מתי, וכל הסלנג הנוראי הזה, באמת, מה שעצוב, זה כנראה שאתה כן.
כנראה, רוב הסיכויים. לא, אני לא. אבל זה כמו שהם מדברים במושגים של, לא יודע, של צופים או של שנת שירות, זה חלק מזה. אבל אני שונא את הצבא ואני אוהב את הצופים. אבל לא, אני חושב שבאמת לא תהיה לך ברירה. זה כמו שהרבה מאוד אנשים, בגלל הצבא מתחילים לעשן. אני לא חושב שאתה תעשן ספציפית. אני נגיד מאמין שאני אתחיל לעשן בגלל הצבא. אני מאוד רואה את עצמי. לא, אני... לא, אם אתה כבר אומר את זה, אז זה ברור שכן. כן, לא, אני באמת, אני לא אוהב את הרעיון, כן, אבל אני מודע לעצמי. אני מודע לעצמי ולמה שאני מסוגל. יש לך משהו להוסיף? מה שאתה רוצה להגיד, כאילו... אל תעשן. אני לא אעשן. עישון זה מגיע. אני חייב להגיד. יודע מה? אני אחסוך את מה שאני להגיד, אני אעדן את זה. עישון סיגריות זה דבר מטומטם, כי אתה לא מקבל מזה כלום. אני יכול להבין וייפ. כי אתה מקבל טעם, ויש כל מיני דברים אחרים. באמת, כל דבר אחר חוץ מסיגריות, אתה מקבל דברים בתמורה. בערך, כן. מה? הכל. לא, בערך, כאילו גם תמורה, איזה תמורה. לא, כן, אבל זה כמו עם אלכוהול. גם זה מזוויע ונורא בהם, אבל אתה מקבל איזושהי חוויה. כן. אז סיגריות זה פשוט נטו, כאילו זה לקחו את כל הדברים הכיפים שיכולים לצאת מזה, ופשוט רק דבר עצמו. כן. למה? עוד פעם, חבר'ה, אם אתם, אוקיי, אני אתן מסר מדויק. אם אתם מעל גיל, זה לאוטו, אם אתם מעל גיל 18, ואתם רוצים בזה, ואתם יודעים מה הסיכונים, תעשו את זה בחוכמה רבה ובזהירות. זה לא משהו שמשחקים איתו, כמו עם חרבות. כאילו גם לא משחקים עם חרבות, זו הייתה הכוונה שלי. מקווה שהייתי מדויק. בסדר. כן, מה שומעים אותי חלש מרגיש לי? זהו, כן, אני מקווה שישמעו אותנו טוב. כן. מקסימום נגביר את זה. מקסימום תערוך. כן, מקסימום נגביר את זה. אני בטוח שאתם רוצים שאנחנו נגביר. כן, לא, יש חלקים ויש חלקים. כן. יש חלקים שבהם לא, אני לא הולך לערוך את זה, די נמאס. לא, כאילו, אני מרגיש שרוב הזמן אנחנו שומעים אותנו. אני חושב שבהם... לא, זה בסדר, זה סתם נראה חלש, זה בסדר. כן, זה סבבה. מניסיון, אוקיי? עוד נושא? אני מרגיש שאנחנו צריכים להרחיק את זה גם. עוד נושא? למקום המקורי. עוד נושא? שלך אתה רוצה? שלך? כי אני מרגיש שאני נותן פה מטר שאין לי בעיה, אני אוהב את הנושאים שלי. אוקיי, להגיד לך איזה מספרים אתה יכול להגיד? כן. לא, אני זוכר. 7. עוד נושא שאמרתי, טוב, אני אמרתי נמצא שכתבתי הרבה נושאים שהם נורא מטומטמים, אמרתי בשביל לאזן את זה, אז אני אכתוב נושאים גם שכאילו הם כזה נורא אקטואליים. אז נושא אחד היה ביידן, שדיברנו על זה כבר, נושא השני ההפלות בארצות הברית. כאילו, עוד פעם, לא, אין... לפני שאתה מתחיל, כנראה גלעד ייתן פה הרבה מיס-אינפורמיישן, אז תשמעו את זה, לא להפנים עדיין כלום, אחרי זה אני אתן תיקונים אם צריך. עוד פעם, זה לא מגיע מטיפשות, אני פשוט באמת, לא, אני פשוט באמת תמים, ואני לא, אני באמת בעולם שלי, אני לא תמוה בתוך העולם החיצוני בכלל, אז אני אומר את מה שאני יודע. כן. אז מה אתה יודע? אני יודע שזה היה, זה חוקי היה עד עכשיו, ואז שכאילו היה, עוד פעם, זה גם איכשהו היה קשור לביידן, אני מבין, עם השופטים, לא יודע, אני יודע שפשוט איסרו את, לא, לפי דעתי לא איסרו את זה ממה שהבנתי, אלא שכל מדינה מחליטה לעצמה או משהו כזה, לא? זה הקונספט, זה לא שזה אסור בכל המדינות. אז יפה. עכשיו... לא נכון. אסור בכל המדינה. פקט צ'ק. אז היה מ-1979, אם אני לא טועה, או 73, חוק שנקרא Roe and Wade. זה התיקון לחוקה האמריקאית, שבה הייתה איזה מישהי שרצתה לעשות הפלה והיא לא יכלה, ואז היא טבעה את המדינה, כן, טבעה את המדינה, ואז נכנס, בלה בלה בלה, ידה, נכנסה לחוקה של ארצות הברית, Roe and Wade, שזה לא Roe and Wade, Roe versus Wade, סליחה, שזה חוקה שאמרה שאסור למדינות לחוקק, כאילו הרי ארצות הברית מחולקת ל-52 מדינות. 51, לא? זה 52, שאסור לאף מדינה בארצות הברית לחוקק חוק נגד הפלות. אוקיי? ועכשיו זה ככה היה במשך 40 שנה, שלאף מדינה אסור היה לחוקק, ועכשיו ביטלו את החוקה הזאת, ועכשיו כל מדינה יכולה לחוקק לעצמה אם מותר או אסור לעשות שם הפלות, ויש מדינות שכבר ברגע שביטלו את הזה, כבר חוקקו. טוב, זה מדינות עכשיו אני הולך להגיד משהו חכם, בגלל שבטח במדינות האלה אחוז
שמרנים. כן, אחוז השמרנים הדתיים. נכון, גם לא רק דתיים אגב. זה תמיד לא רק. לא, דווקא בארצות הברית זה לא דתיים, אלא זה פשוט שמרנים. שמרנים, כן. אצלהם זה פשוט, זה לא לייפסטייל, כאילו, בעצם כולם. זה מסורתי פשוט. כן, זה מסורתי. זהו, והיה על זה הרבה כעס. מה רציתי להגיד על זה? אני עוד פעם, שמתי את זה כי אמרתי, טוב, חייב להכניס משהו, איזשהו תוכן. לא יודע, מרגיש לי שאנחנו צריכים להיות טיפה אקטואליים. אני לא אוהב להיות אקטואלי, אני שונא את זה, אבל אמרתי, יכול לצאת מזה משהו מצחיק. אז אתה רוצה לשמוע סיפור מעניין בנושא הזה? בנושא הפלות? בנושא הזה של, כן. של הפלות? כן, אוקיי. של הפלות. היית יכול להגיד לי כן. לא של הפלות, כי זה לא של הפלות, זה של הזאתי. יובל דיין. לא, אז אוקיי, כן, נושא של הפלות. כן, למה אתה מסתבך? עזוב, אז ככה זה תבין, לא משנה. בקיצור, אז הייתה את הזאתי שאמרתי שהיא טבעה את המדינה בשנת 70 ומשהו, כי היא רצתה לעשות הפלה והיא לא יכלה. ואחרי איזה, לא יודע מה, 10 שנים, אוקיי? היא עשתה הפלה. היא עשתה בסוף את הפלה, כי היא רצתה לעשות הפלה, היא לא יכלה. אחרי 10 שנים, היא עולה לנאום באיזה, לא יודע מה, באמת סיפור אמיתי, היא עולה לנאום, היא אומרת, אני נוצריה אדוקה, ואני ממש מצטערת שעשיתי את זה, אני לא הייתי צריכה להפיל, אני מצטערת שבגללי עכשיו החוקה הזאת נכנסה, אני לא הייתי צריכה לעשות את זה, אני מתנצלת. איזה הזוי. רגע, אוקיי, שנייה. מה, אז למה? לא, היא התחזקה בדעת, ואז היא אמרה, אני מצטערת שעשיתי את זה. וואו. לא סוף הסיפור. וואו, אוקיי. עוד, לא יודע, בשנת 2009 או משהו כזה, היא ממש... היא עדיין חיה, אוקיי. היא עדיין חיה, והיא כבר לקראת המוות שלה. ב-2009. כן. לדעתי היא כבר הייתה על ערש דווי ממה שהבנתי, ואז היא אמרה שהיא על ערש דווי, אני לא באמת נוצריה אדוקה. לא. מתנגדי הפלות שילמו לי $500,000,000. מה? בשביל שאני אגיד את זה. זיה. וואו, זה סיפור, לא, אני פשוט צורח. סיפור הזיה. כן. ארצות הברית האלה. וואלה, הם משוגעים שם. וואו, מזל שאנחנו לא גרים שם. $500,000,000 בחיים לא הייתי משלם למישהו $500,000,000. לא הייתי משלם $0.50 בשביל מישהו, אז $500,000,000 בחיים לא. למה? לפני חודש שילמת על המבורגר בשבילי. אני גם צריך להחזיר לך כסף. לא, אתה לא, כי אני שילם. כן, צריך להחזיר לך כסף. לא, לא. כן, אני צריך להחזיר לך על השניצל זה בסדר, כי אתה שילמת עליי על המבורגר. ואני לא החזרתי לך על זה. מתי שילמת? הכל טוב, בתל אביב, מהפרק הראשון, אחי. מהפרק הראשון. לפני חודשיים שאתה ואופיר באתם לתל אביב, ואנחנו בבנס ברדרס. וואו, איך פתאום נזכרת בזה? כן, רציתי לבקש ממך שתחזיר לי, ואז אמרתי, לא, הוא שילם עליי. היית יכול לא לספר לי בכלל, והייתי מביא לך כסף. יפה, וואו, לא ידעתי את זה. אבל אני, שכחתי מזה ששילמתי עליך. אני הוגן. אתה יודע וואי, בפרק הראשון אמרנו את זה, גם, שחברה טובה שלנו, אופיר, תעודת זהות, סתם, אז שילמתי עליה $80, והיא הייתה אמורה להחזיר לי, ואז ישבנו בשבתיים. נו, מה עם זה בסוף? לא, בסוף היא שילמה לי על פיצה, מתי שאתה משבתי? עזוב, כשאתה לא יכולת, אז סיפור לאחר כך כבר. מה המצב שלו? וואו, 48 דקות. אבל לא אכפת לי, אנחנו עושים את זה בצדי שיהיה יותר ארוך. זה הולך להיות הפרק הכי ארוך עד עכשיו בוודאות, אלא אם כן אנחנו עכשיו, אוקיי חברים, ביי. אבל זה לא יקרה. אני נהנה אישית. אני נהנה גם, עבר מהר. כן, עבר מהר, באמת מאוד מהר. וגם מרגיש לי טבעי כזה. כן, זה טבעי, זה זורם. רגע, איך עבר 50 דקות מהפודקאסט, ועדיין לא דיברנו על זה שגלעד החליף טלפון. אני אשבע לך שרציתי לדבר על זה, אבל שרציתי בהתחלה ופשוט שכחתי מזה. גלעד החליף טלפון, חברים, אחרי 2 לדעתי, 3 אפילו, כן, והטלפון שלו היה באמת זוועת עולם, טוסטר. היה שבור, כולו שבור, לא יודע, הוא לא עבד, והגלעד היום החליף טלפון, לא יאומן. מזל טוב, כל הכבוד. אני אגיד לך מה מעציב אותי, שאני עדיין לא מרגיש בהבדל במיוחד. מה? כן, אני לא מרגיש כאילו, אוקיי, כאילו, לא יודע, אני שמח שיש לי טלפון חדש, כן, אבל כאילו אני לא מרגיש, איך אתה לא מסכים? לא יודע, אני באמת לא, כי הוא היה, הוא קרס מלהיכנס ליוטיוב. אתה לא שם לב שהוא עובד, כאילו, שהחדש שלך עובד, לעומת הקודם? לא, אני שם לב שהוא עובד,
יותר מהר? הרבה יותר מהר? לא יודע, עדיין לא. אני מניח שבזמנים מסוימים, כי כשאני בזמני לחץ, אז הייתי מקלל את הטלפון. אז עכשיו שאני במצבי לחץ שאני צריך לחפש משהו, אני מאמין שאני ארגיש בהבדל. אבל לחץ ביום יום לא, כי התרגלתי כבר. אתה מבין? טוב, רגע, חכה, באמת אתה רק היום קיבלת, אתה תגלה דברים. אני צריך שנייה לגלות את הטלפון. כן. ולגלות את עצמי, תוך כדי גם. כאילו אני... יש לי משהו להראות לך אחרי הפודקאסט. זה פשוט משהו חזותי, שלא יעבור דרך המדיום של... זה של קריון? מה? זה של קריון? לא, פשוט מה שאני עשיתי, עזוב. קריון אגב, מי שלא יודע, ממש ממליץ. כן, זה סתם אתר של, אתה שם, כותבים את זה craiyon.com ואתם נכנסים אליו ואתם כותבים מה שאתם רוצים באנגלית, וזה פשוט עושה לכם תמונה של זה, זה מטורף, כאילו זה אינטליגנציה מלאכותית מגניבה מאוד. היה נגיד משהו של שניים שצונחים, שני אנשים שצונחים צניחה חופשית ותוך כדי משחקים ג'נגה או משהו. כן. אז זה צייר את זה. צריך לכתוב את זה באנגלית. צריך לדעת אבל איך לכתוב את זה, כאילו, באפליקציה עצמה. טוב, אתה רוצה... עוד פעם, אני כאילו... מה שמדהים זה שאנחנו מתחילים לדבר על נושא מסוים, ואז אנחנו מגיעים לסיטואציה שאנחנו לא זוכרים איפה התחלנו. נכון. עכשיו זה לא קראנו בפרק הקודם. כן. זה טוב. אני פשוט חושב אני כאילו שמח על שני הפרקים הקודמים, כי אני מרגיש שעכשיו אנחנו נמצאים בסיטואציה שאנחנו יודעים יותר, כאילו אנחנו לומדים איך לדבר. וזהו, וזה טוב. תראה, בקושי ברחנו לקומדיה. לא ברחנו לקומדיה, כאילו ברחנו לקומדיה, פשוט לא של... אתה יודע, מחיאות כפיים של קהל, מוזיקה וחייזרים. אתה רוצה אתה להביא נושא? אין לי עוד. אין לך עוד? זהו, נגמר לך? יש לי עוד נושא אחד. אתה רוצה שאני אביא ואז אתה תביא? אתה תביא. אוקיי. כשהראיתי את זה לאופיר, אז היא אמרה לי, נו באמת, מה כתבת את זה? אבל אמרתי, סתם בשביל הצחוקים, אני רוצה להביא את זה לפה. אחד הדיונים הכי מטומטמים בעולם. מה יש יותר? גלגלים או דלתות? אנחנו לא מכניסים לפה נושא טיק טוק. לא קורה. מצטער, לא מכניסים לפה נושא טיק טוק. הפודקאסט הזה לא ידבר על טיק טוק. לא ידבר על טיק טוק. הטרנד הזה הוא בטיק טוק. זה התחיל מהטיק טוק? אז אוקיי, אז לא מדבר. בפודקאסט הזה לא ידובר על טיק טוק, אלא אם כן זה ירידות על טיק טוק. נכון. אז יודע מה? אוקיי. איזה טרנד טומטם? אז טרנד מטומטם, אבל באותו זמן, זה הטרנד טיק טוק הראשון שאני יכול להגיד שוואלה, מעניין. הוא מטומטם, אבל הוא מעניין. כי לא משנה כמה אתה חושב על זה, כי זה משהו באמת. תחשוב על זה, אני מציע לכם לחשוב. יכול לך מנהל דיון אם אתה לא רוצה. ותלך פה נושא מהלב, וכך תזרוק אותו לפח. ואני רוצה להגיד שרשמית זה הפרק הכי ארוך בפודקאסט, מתוך 3 שיש. מקווים שנשארתם עד הסוף. עוד פעם, לא מבין למה. כן. אבל אתה יודע אם נשארתם עד... זה לא הסוף. זה לא הסוף. לא הסוף בכלל. זה לא הסוף. סתם, לא קרוב. כן. לא רוצה שזה ייגמר לעולם. כן. אוקיי, יש לי 2 נושאים. תבחר 1 או 2. אני חושב ששנייה לפני שאני בוחר, שאולי זה כן כבר קרוב לסוף, למה אני מתחיל להזיע פה. לא, עד שלא נגמרים הנושאים. אוקיי, מה? 1 או 2? 1 או 2. 2. אוקיי. אי פעם הסתכלת על כזה, על סבון בשירותים או משהו? האם זה הולך לכיוון שואה? לא, זה לא הולך לכיוון שואה, אנחנו צריכים להגביר את הכל. לא, זה בסדר, אני אומר לך את זה. אז יש כזה כל מיני ריחות, נכון? יש לבנדר, יש וניל, יש מסק. זה אומר משהו. מה זה מסק? בוא נבדוק. מה זה מסק? זה אגוז? מרגיש לי כאילו זה אגוז. אני לא יודע למה. כי, עוד פעם, זה פשוט תהייה. אבל... מה אתה מתכתב בוואטסאפ? אני פה, יש לי מלא שיחות חשובות לעשות. למה אני מתכתב בוואטסאפ? כי אבא שלי כותב לי, תסגור חלונות, אנחנו שמים מוזיקה. אמרתי לו, לא, אתה לא, כי אנחנו מקליטים פודקאסט. הוא לא יכול לשים... לא נראה לי לא שומעים את זה בכלל. אנחנו כבר מסיימים. אבל לא שומעים. לא, הוא עוד לא התחיל. הוא הולך לשים מה את זה. זה? אתם שומעים את זה? אתם שומעים? זה לא הוא. כן.
לא, זה לא, הוא הולך לסין. וואי, אוקיי. אז בקצור אמרתי לו לא. יופי, כתבתי מאסק, וכמובן שזה הביא לי את אילון מאסק. כן, לא, זה תמיד מצליח העובדה שיש גם... ריח מאסק. הנה. מה זה? הוא כינוי כללי לקבוצה של חומרים ארומטיים המשמשים... חמורים? חומרים המשמשים כבסיס לבשמים, המונח קורא להפרשות מבלוטות של חיות. סדקתי, זה כן חמורים. שהבולט שבהם הוא אייל. צמחים רבים הפולטים ניחוחות דמויי מושק. וכן חומרים מלאכותיים עם ריחות דומים. אז אין הגדרה למאסק. זה יש, זה אייל. זה הפרשות של חיות וצמחים. אוקיי. היה עדיף שהיינו נשארים. כן, זה קצת מגיע אותי. אז עכשיו, אבל האמת, אתה יודע, זה כמו שיש, נראה לי אתה תבין על מה אני מדבר, ואולי תתקן אותי אם אני טועה, אבל יש קפה שעשוי מחרא של סמור. כן, משהו כזה. יש מלא דברים שהם כאילו עשויים. מה עוד? מרגיש שכאילו יש משהו ממש בסיסי שכאילו משהו חייב. חלב. יופי. יפה. הופה, טבעונות. אני בחיים לא אהיה טבעוני. אני כמו כל האוכלי בשר שאומרים, הייתי יכול להיות, אני ממש רוצה להיות טבעוני, אבל בסוף זה כל כך, אני מאלה. אני ממש מעצבני. אני רוצה להיות, ברמת העיקרון, אני לא אוכל בשר כל כך, או חלב בשנת שירות בכלל. כאילו, כן, מדי פעם אני אוכל בואנו, אבל כאילו, אני לא באמת אוכל, ואני לא שם לב לזה בכלל ביום יום. אני כן הולך להיות טבעוני, מתישהו בחיי. כי אתה תל אביבי מסריח. לא, כי אני מאמין בזה באמת. באמת, אין לי שום טענה בעד הבשר, אבל אני אוכל בשר. למה? כי אני כתבתי הרבה, יש לי טקסט, שאני לא אפיץ אותו עדיין, כי אני צריך לעבוד עליו, אבל שאומר שאני בן אדם מלא סתירות. כמו כולנו אני מניח, יש לי סתירות, שמצד אחד אני כמובן, באמת, אין לי טענה אחת בעד בשר, כאילו שלמה לאכול בשר, ואני ממש מאמין בכל הטענות נגד לאכול בשר, אבל עדיין אוכל בשר. אני חושב אבל שבכללי, זה בתור אנשים עם מחשבות שחיים בחברה עם הרבה מאוד אנשים, יהיה לנו הרבה סתירות אצלנו, כאילו של דברים שאנחנו עושים, השאלה היא על מה אנחנו ממקדים את האנרגיה שלנו. סתירות לכולם יש. כן. השאלה באמת על מה אנחנו ממקדים את האנרגיה, ועל מה אנחנו מתפקסים ולמה אנחנו רגילים. כאילו, אתה מבין מה אני אומר? אני יודע מה, בוא נקריא, אני רוצה להקריא. אני לא בדיוק איך שכתבתי אותו, כי כתבתי אותו בצורה מאוד קרינג'ית באמת, אבל את התוכן. אז כל מיני דברים, פשוט כתבתי את זה, ואז אמרתי, רגע, אני לא אדם מלא סתירות, אני פשוט צבוע. דוגמה, כאילו שאני, אתה יודע, אני מאוד בעד לעזור לחלשים, ומאוד בעד, זה הולך לי שאמר, אני מאוד בעד לעזור לחלשים, וכאילו, זהו, פשוט לעזור לחלשים. אוקיי. אבל שקבצן מבקש ממני כסף, אז אני לא נותן. ועוד משהו אתה יודע שאני בן אדם שרודף צדק, ושמאוד חשוב לי שיהיה צדק ושזה, אבל אני גם מוריד סרטים פיראטיים. אז כן, אז שמע, או שאני צבוע או שאני אדם על סתירות. סתם, אבל אני חושב שכולנו פשוט בני אדם עם סתירות, וזה בסדר. כאילו סתירות של... וזה גם גרם לי יותר כזה, לא יודע, גם למחול לעצמי וגם למחול לאחרים, איבדתי חוט המחשבה קצת, שלא כולם פשוט יכולים כל הזמן לעמוד בכל הערכים שלהם, כאילו, וזה בסדר גם לפעמים לא לעמוד בערכים שלך. בכללי, אתה יודע, אתה לא... גם אם יש לך, כאילו, כמו שאמרת, פשוט זה מאוד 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 קשה להיות תמיד באותו קו. כאילו, זה לא אפשרי, גם עדיף שלא. כאילו, אתה מבין מה אני אומר? אנחנו בתור בני אדם צריכים להיות מגוונים. זהו. כמו שבמידות הצופה. לא, באמת, שמידות הצופה זה בשביל... אנחנו לא צריכים להיות מידות הצופה, אלא אנחנו צריכים לשאוף אליהם. לאמץ אותם אלינו. אבל לשאוף אליהם, אם אנחנו לא הם בדיוק, זה בסדר, אנחנו לא תמיד חייבים להיות הכי חסכנים, ואנחנו לא תמיד חייבים להיות ריאל לכל אדם. כאילו, פשוט צריך לשאוף לזה, וזה בסדר גם אם אנחנו לא כאלה לפעמים.
אני אישית לא מבין, שנייה אני סוטה מהנושא, אני לא מבין למה אחד ממידות הצופה הוא להיות חסכן. מה זה משנה? מה אכפת להם? מה, איך זה... אני לא מבין. אני מניח שזה עוד רבדים, חוץ בכסף. מה? אין כלום. לא יודע. תקשיב, אני אתחיל להזיע, לא כיף לי. לא, אתה תשרוד. יש לך עוד כמה נושאים יש לך? יש לי אחד. אוקיי, יאללה, תגיד אותו, ונסיים. נסיים ככה, עם הטופ. אני שונא, אני שונא הרבה דברים. קראנץ' פיסטוק פשוט. קראנץ' פיסטוק. באמת, כזה הייפ מטומטם. אבל לא אכלת. אבל אני יודע שזה סתם. אני יודע שזה סתם. למה יש הייפ על ארטיק? כי אולי זה ממש טעים. אוקיי. נו, אז זה מגניב. לא, זה לא מגניב. סתם, ברור שההייפ מוגזם, אבל אני ממש רוצה לטעום את זה. זה פשוט נהיה מים. זה נהיה טרנד. זה נהיה, איפה קראנץ' פיסטוק? זה כמו, רציתי גם להוסיף את זה, וטוב שאני הזכרתי, ידעתי שאני אזכר בזה, כמו המיניונים. שזה גם מטומטם, אוקיי? ומה, מי שלא יודע, סוטה מהקראנץ' פיסטוק מאוד מהר, כן מה לדבר. המיניונים, יש כאילו מין טרנד כזה, שהלכת עם חליפות להקרנות של המיניונים של הסרט החדש. ולמה זה קרה? אתם שואלים את עצמכם. עוד פעם, זה האמת, זה אני שמעתי. תרים את... מה יש לך? אני בוכה. סתם לא. עכשיו לא. לא, אמרתי אני בוכה, זה היה יכול ללכת לכיוון קומי? לא. אנחנו ממשיכים, כן. כן. למרות שהאמירה עצמה של אני בוכה בשום מקום, היא קומית. מאוד קומי, צחקנו. אני השתעשעתי. עכשיו הוא צוחק. קיצור, אז למה זה קרה? זה בגלל, אני לא זוכר למה, אבל לא היה פרימיירה של המיניונים החדש, ואז כהומור, כבדיחה, אז אנשים התחילו ללכת עם חליפות לבתי הקולנוע ולראות את המיניונים. וזה ככה האמריקאים עושים, זה מה שמצחיק. ואז מה הישראלים עשו? אמרו, אוקיי, נעשה את זה גם, אבל שכחו מכל התוכן. שכחו שכל דבר שישראלים עושים צריך להוסיף את הנתון של להיות קופים. ומתחילים לזרוק דברים, לזרוק פופקורן ושטויות על המסע. ולשיר התקווה. כן, משום מה, כאילו... זה... פשוט איבד את כל הקטע היה בארצות הברית זה שהם הולכים כאילו מכובדים לסרט של ילדים. כן. זה היה מצחיק, יש פה מצחיק את הניגוד הזה של הולכים למיניונים, הבויז הולכים למיניונים. ובישראל הם באו רק עם הקטע של החליפות והתנהגו כמו רגיל. אתה יודע שראיתי את זה קורה בריל לייף, לא את הסרט, אבל כזה נסעתי באוטובוס וראית אנשים עם הקומונה וראיתי ילדים פשוט הולכים עם חליפות וזה, וראה מה קורה, אתם הולכים למיניונים ואומר לא, אנחנו הולכים להלוויה. וזה תם. אתה יכול לצאת נהדר. מה הקשר? והוא אומר לי, אחד מהם אומר לי, זה החליפה שלי מהבר מצווה. והייתי כזה, וואו, אתה ממש קטן. טוב, זהו? תשמע, אנחנו פה אומייגאד, שעה ושתי דקות. וואו, חבר'ה. אומייגאד, שעה של פרק. חבר'ה, זה לא בא ברגל. לא בא ברגל. כן. באנו באוטו, כאילו. כן, אתה גר פה. אני גר פה. חור בחדר שלך. זהו, אני פשוט הייתי ממשיך עוד. לא, סתם, גם סיימנו את כל הנושאים. אני נהניתי מאוד, אני מקווה שגם אתה. אני נהניתי. זהו, אני מקווה שהפרק הבא לא ייקח כל כך הרבה זמן לעשות אותו, אבל גם מצד שני אנחנו לא נמהר. אם יבוא, אם לא, ומתי שזה יקרה. גם זה הופך את זה להרבה יותר כיפי, מרגיש לי. מרגיש שזה הופך את זה להרבה יותר מענה, במקום כזה מין דריכה של למה לא לעשות פרק. אנחנו לומדים גם תוך כדי, אנחנו לומדים איך לעשות את זה. תן לו את האוטרו שלך? וואו, אני תדע לך שבאתמול אני חושב על זה כבר. אוקיי, בבקשה. אוקיי. טוב, אז חברים, תודה רבה שהייתם איתנו ב-99 FM. הכבישים כרגע מאוד עמוסים, חברים, ואל תשכחו לשלוח לנו מה השם שלכם ומספר תעודת זהות, כדי שנוכל לפרוץ לאן שצריך. אז תודה רבה, בהמשך ערב מקסים ונפלא. יאללה ביי!